זכות הירושה של ידועים בציבור. על פי חוק הירושה, התשכ"ה 1965, קיימת לידועים בציבור זכות ירושה לרשת את בן זוגם, כאשר זכות זו אינה תלויה בהוכחת כוונה של בן הזוג שנפטר, כי בן הזוג יהיה יורשו. ישנה חזקה בחוק, על פיה, בן הזוג הוא היורש, אלא אם ישנה צוואה הקובעת אחרת. קיומה של הזכות לרשת של ידועים בציבור תלויה בשלושה תנאים מצטברים. 1. חיי משפחה. בני הזוג חיו כמשפחה, כלומר הייתה ביניהם מערכת יחסים אישית. הדגש הוא על האופן בו הצדדים ראו את הקשר ביניהם. 2. משק בית משותף. הצדדים קיימו משק בית משותף, כלומר שיתוף כלכלי. יש לציין כי בתי המשפט מכירים בצורות שונות של חיים משותפים, כך שבני הזוג יכולים לחשב כידועים בציבור גם אם חיו בדירות נפרדות, כל עוד מן העובדות עולה כי היה ביניהם יסוד ממשי של שיתוף. 3. בני הזוג לא נשואים לאחרים. התנאי השלישי הוא כי בני הזוג לא נשואים לאנשים אחרים.